כאן יעבור הכביש, כביש העוקף, כביש עוקף עתיקות החדש, מאזור בית החולים עד לאזור הכניסה לאזור התעשייה הדרומי, באזור חישתיל. הכביש הזה יפתור הרבה הרבה מצוקות בתחום התנועה באזור עתיקות ובכלל באשקלון. אז הנה התחילו העבודות, אפשר להעריך שתוך אולי שנה יסיימו העבודות ויהיה כבר ניתן לנסוע בכביש הזה. הנה עוד צילום מפאתיה של שכונת בני ביתך. כאן יעבור הכביש, אנחנו נמצאים ממזרח לפארק, מזרח לגן הלאומי אשקלון. כאן יעבור הכביש, כרגע רק התחילו העבודות של אישור הקרקע, אבל אם התחילו, זה כבר בשורה טובה לתושבי אשקלון, שאפשר כבר להתחיל לספור את הספירה לאחור, בעוד כמה חודשים או פחות או יותר שנה, שנה וחצי, יוכלו לנסוע כאן ולקצר את הזמן הגעה שלהם מאזור המרינה ליציאה הדרומית מאשקלון.